תעשו משהו מעניין, בחייאת. שאחד היו למעלה כזה. תקדים, אחי, מה? הם נעמדו במקום. כי זה מסוק! זה לא מסוק. בגובה כזה? עזוב, זה לא מסוק, זה הבא. נכון, זה הבא. תגיד דברים אותנטיים כזה, כן? ואז הזכרה התפצלה לשניים. מה הגובה של החרא? זה לא מצב שזה מסוק בגובה כזה. הם לא מגיעים לגבהים כאלה, הם גם מסוקים לא מהירים ככה. לא תשים ככה, אחי, לא תשים ככה. אחי, מסוקים לא תשים ככה. תראה, הוא עולה... לא ממשיכים. אוקיי, עכשיו זה כבר לא מסוק. עכשיו יש לו אור מוזר. לא, עכשיו יש לו אור מוזר. אחי, אחד נכבה, קבל. אחד נעלם. אחד הולך להיעלם. כאילו מה זה לא שואל כאילו. כן, שאני אחד נופל. נופל. כן. מחוביה. מה זה חולה הזה? זה סוג במה, כוסבת, תגיד לי, מה יכול לעשות דבר כזה?